שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב. אנחנו רוצים לעסוק היום במחיר שמשלמת החברה הדרוזית במלחמת חרבות ברזל. אנחנו נעשה את זה עם עטה פרחת, ראש המועצה הציונית הדרוזית. שלום לך, עטה. שלום לך ולצופים ולמאזינים. ברשותך, עטה, פרסומת אחת ונמשיך. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם. כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום. חברים, חזרנו. ערוץ טוב, ערוץ חופש הביטוי שלכם, זקוק לתמיכה שלכם. כדי לתמוך בערוץ טוב, הקישור כאן, מתחת לנגן. עטה, אני הייתי רוצה שתיתן לנו איזו סקירה קצרה על המחיר שמשלמת החברה הדרוזית במלחמת חרבות ברזל. ראשית, אני רוצה בהמשך למה שאמרת, לחזק את הערוץ טוב ולהגיד שהוא ערוץ יהודי וציוני שמביא את האמת לאזרחי ישראל ולעולם, כדי שישמעו אותה ללא מסננת, ללא עריכה ולא להנדוס תודעה. ישר כוח גדול לערוץ, לכל מי שנמצא בו, לך ולכל החברים שמסביבך וגם בהפקה שעושים עבודת קודש כדי שהאמת תצא לאור ותחשף לעולם. בקשר בכבוד, בקשר למחיר שהעדה הדרוזית האהובה שלי והיקרה משלמת, תראה, אנחנו חלק אינטגרלי מעם ישראל. ואני רוצה להגיד שאנחנו מאז היום הראשון שהאסון הזה פקד את העם ואת המדינה, התייצבנו לדגל, לא התווכחנו, שמנו את כל המחלוקות, למרות שיש אנשים שיש להם מחלוקות, כמובן אזרחיות, פוליטיות אזרחיות עם הממשלה, שמנו את הכל בצד, התייצבנו לדגל, נלחמנו נגד האויב הערבי, והבאנו לכך במלוא העוצמה, המרץ, האומץ הלב וההקרבה, הן הקרבה של לחימה נגד המחבלים, והן הקרבה לסיוע הומניטרי לחיילים שלנו, כמובן, לא לאחרים, לחיילים שלנו, לתושבי העוטף. העדה כולה התגייסה, תרמה מה שיכלה לתרום, שלחו מסעיות, התייצבו לימין כל אותם מפונים ונפגעים, כדי באמת לגלות את הסולידריות הנדרשת מאיתנו. יחד עם זאת, תראה, אני בכל, כמובן, אני אזרח ישראלי, אני קצין בצהל במילואים, ואני רוצה להגיד שאני שונא לעשות את זה, אבל אני חייב לעשות את זה. לא יעלה על הדעת שחייל דרוזי יילחם בעזה נגד האויב ויחזור לבית שלו ולא ימצא חשמל בבית או שיהיה מאוים בצו הריסה. אנחנו חלק אינטגרלי מהמדינה, ואני אומר חזקה על הממשלה, לא בגלל החללים אלא למרות החללים, לבוא ולטפל בבעיות של העדה הדרוזית ולפתור אותם אחת ולתמיד. זה נדרש, זה מתבקש, זה חייב להיות, וזה מה שנקרא צו השעה. אבל מה הסיפור פה של הבנייה הבלתי חוקית? הרי בסופו של דבר, איך שאני מתרשם לפחות, אצל הדרוזים, פחות סופרים את החוק הישראלי בכל הנושא של תכנון ובנייה. ובאמת, אתה יודע, התרבות היא בונים, אחר כך שואלים. יכול להיות שצריך להיות גם שינוי תרבותי מהצד הדרוזי? אני לא בא עכשיו לחלק ציונים. ייתכן שכן, אתה צודק. יחד עם זאת שהממסד הוא אחראי לטוב ולרע על המתרחש. אם היה מלאי תכנוני, אם היה מלאי תכנוני של אנשים שאחראים על מוסדות התכנון, והיו באים ואומרים, אנחנו רוצים עכשיו לעשות תוכניות מתאר, אנחנו רוצים לעודד במענקים את הבנייה לגובה, אנחנו רוצים, כן, וגם במקביל, לאכוף. אני לא מתנגד על האכיפה, אבל אני אומר, אנחנו כמדינה, חייבת המדינה והממשלה
לבוא ולשים תוכניות אופרטיביות של בנייה לגובה, של מלאי תכנוני זמין, שאנשים והוועדות התכנון יוכלו לתת היתרים. אי אפשר היום לתת היתרים, ולכן הכישלון הזה של חוסר מלאי תכנוני, חוסר מתן היתרים, גורם לבעיות בשטח. אני לא מצדיק את הבעיות, אבל מצד שני גם יש אנשים שצריכים לחיות. אני מאוד מעניין, אתה אומר שבנייה לגובה יכולה לבוא בחשבון בסקטור הדרוזי. בכל מקום, לא רק בסקטור הדרוזי. אני שואל על הדרוזים, לא, תראה, אני שואל על הדרוזים, כי יש איזה, אנחנו רואים את ההתיישבות הדרוזית, יש הרבה ככה אהבה לאיזה וילה יפה לאיזה, והשאלה אם הנושא של בנייה לגובה יכול ללכת אצלכם. זה, העניין הוא של מה גודל ומלאי משאב הקרקע שנשאר למדינה, ברור, לעדה, ברור, זמין. לכן צריך לעודד בנייה לגובה, השאלה היא זה דבר שיכול להתקבל בעדה הדרוזית? ולכן הדברים צריכים לעשות גם בתיאום עם ראשי הרשויות הדרוזיות, עם פרנסי היישובים, ועם הממשלה ביחד למצוא את השביל האמצע הזה. יש אנשים שכן יוכלו לעשות, לקנות וילה, ויש אנשים שלא יוכלו לקנות וילה, ומי שלא יכול לקנות וילה, אז יקנה דירה, והיא תהיה ברב קומות. ככה צריך להתייחס לדברים, אבל מה? צריך לבוא ולאפשר את התנאים האלו. למשל, אני דרשתי מראש הממשלה ושר הביטחון לפנות את בסיס אליקים לבקעת הירדן, כדי שנקים שם שכונה לחיילים דרוזים משוחררים. זה יכול לעשות שם איזה 2,000 יחידות דיור של חיילים דרוזים משוחררים מדלית אל כרמל ואוספיה, ואפילו גם מערי הגליל, שיבואו לשם ויבנו את בתיהם שם. אפשר להוציא מכרזים על ידי משרד הבינוי והשיכון. זה היעד הבא שצריך להסתכל עליו, לפנות את בסיס אליקים ולהקים שם שכונה לחיילים משוחררים דרוזים. דרך אגב, אם מעבירים אותו לבקעה, אז עושים ביטחון למתיישבי הבקעה ויהודה ושומרון, ופותרים שתי בעיות במכה אחת. עטה פרחת, ראש המועצה הציונית הדרוזית, אני רוצה לשאול אותך על המלחמה בזווית של העדה הדרוזית. כלומר, יש נגיד בחברה הישראלית קולות שאומרים, הדרג המדיני או הדרג הצבאי, כל מיני ויכוחים, הולכים במלחמה הזאת בסגנון מאוד איטי וחלש, ויש כאלה אפילו אומרים רופס. מה חושבת, מה הקולות שמסתובבים בעדה הדרוזית? איך הם, איך בעדה הדרוזית רואים את המלחמה הזו? אז כמו שאמרתי, אנחנו בעדה הדרוזית מהיום הראשון שהאסון הזה פקד את העם, התייצבנו לדגל, הן הלוחמים הדרוזים, הקצינים הדרוזים, והן החברה האזרחית הדרוזית. אנשים תרמו, התגייסו לסיוע אזרחי לתושבי העוטף, הקיבוצים. אתה, מחילה שאני עוצר אותך, אתה, את זה אמרת קודם ודיברנו על זה. אני שואל אותך שאלה אחרת. האם בעדה הדרוזית, שמסתכלים על המלחמה, האם באים ואומרים, למה לא מגיבים בלבנון? למה מושכים את המלחמה בעזה? למה לא נותנים את המכה כמו שצריך עד הסוף? מה הקולות שמסתובבים בעדה הדרוזית? ישנה גם ביקורת על ההחלטות המדיניות והצבאיות של הדרג המדיני. יחד עם זאת, אנחנו כולנו תמימי דעים שאין לנו את מסד הנתונים שיש לראש הממשלה, למלל ולמשרד הביטחון. אנחנו רוצים לצאת תמימי דעים שבאמת יש להם מסד נתונים שמביא אותם לכלל החלטה לפי המצב הנוכחי. כולנו תקווה באמת שהאויב בלבנון יוכרע, ושכל תושבי צפון הארץ, ישובו לבתיהם במהרה. כמובן, עוד פעם, ישנה ביקורת, אבל שוב, אני אומר, אנחנו אין לנו את מסד הנתונים, לא יודעים להחליט במקום הממשלה, ואנחנו לא יודעים הרבה דברים שהממשלה יודעת. לכן אני רוצה להגיד, בואו נתעזר בסבלנות, אני יודע שזה כואב לכל העם, אבל צריך לתת כתף וגיבוי לראש הממשלה בנימין נתניהו, שמנהל את המלחמה ביד רמה, ועושה את המיטב בתנאים שנוצרו עם כל האנשים שמפגינים ברחובות שלא לצורך בכלל וכרגע.
ומפריעים לעבודת הממשלה, מפריעים לעבודת הצבא, מפריעים לבנימין נתניהו להוביל את העם לניצחון. רציתי לשאול אותך, בזווית שלך, בכל נושא עסקת החטופים, שכולנו מצפים לשובם הביתה ומתפללים על זה, וממש עם שמות, וממש מבקשים, מתפללים לאלוהים שהקדוש ברוך הוא ירחם ויושיע, אבל אני שואל אותך מבחינה מעשית בזמן המלחמה כעת, האם שעסקת חטופים היא כרוכה בהפסקת לחימה ברמה כזו או אחרת, כשכל הפסקת לחימה כזו היא בעצם נתפסת כמשהו שמחזק את חמאס, האם אתה חושב שבכל זאת צריך לעשות את העסקה הזאת? ראשית אני מצטרף לתפילות שלך, הלוואי, אמן ובעזרת השם כל החטופים יחזרו לשלום לבתיהם. יחד עם זאת אני חושב מדעתי האישית שחמאס מתעתע בנו, חמאס לא רוצה להביא לעסקה, חמאס רוצה רק להביא לרגיעה ואחר כך הוא יתקפל ולא ימלא את חלקו. למה? כי חמאס רוצה אוויר לנשימה, הוא רוצה תחמושת, הוא רוצה סיוע הומניטרי ללוחמים של למחבלים שלו, והוא רוצה להרוויח זמן. אם אתה שואל אותי, יש יעד ברור שאסור לוותר עליו. צריך להשמיד את חמאס עד אפר. לא להשאיר מהם אף אחד, כי אחרת, אם ניכנע להם ולא נביא להשמדתם, הדבר עלול לחזור חלילה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא לילד הזה אנחנו מתפללים. יש את פעילות הדעווה של חמאס, אתה יודע, אולי נסביר למאזינים, דעווה זה כאילו הזמנה, הכוונה היא לקריאה לאמונה באללה, אבל בעצם בצד הפלסטיני דעווה זה פעילות של צדקה, סיוע סוציאלי, חינוך, בתי ספר, אבל בעצם כשחמאס מפעילה את הפעילות הזאת, היא מכשירה את הלבבות למשוך את הציבור הערבי אליה. עכשיו, הפעילות הזו, ככל הנראה, בירושלים, בירת ישראל, ממשיכה כרגיל. האם אתה לא חושב שאי אפשר, אתה יודע, להילחם בחמאס בעזה, ולאפשר לחמאס להמשיך עם הארגוני חינוך, צדקה וחסד שלו, בבירת ישראל? זה הדו-פרצופיות והדיס-אינפורמציה, והבכי והנאי שהאויב משתמש בו כלפי הלב היהודי הרחמן. הרי מה קורה במדינת ישראל? מדינת ישראל מדברים כל יפי הנפש על סיוע הומניטרי, לתת להם סולר, להכניס להם אוכל, אין בעיה. אבל מצד שני יש לנו לוחמים שנלחמים, יש לנו דם שנשפך ממיטב בנינו, מכל העדות, מכל המגזרים, גם מעיירות הפיתוח, גם מההתיישבות ביהודה ושומרון, גם הציונות הדתית, גם העדה הדרוזית הנפלאה, וגם מהחרדים נפלו אנשים, וגם מעיירות הפיתוח, וגם ממרכז הארץ. אני לא מבדיל בין דם לדם. אני אומר, כולם נלחמו, כולם באו, והדם הזה לא צריך לשפך לחינם. ולכן, צריך, הדרג המדיני, מקבלי ההחלטות, אנשי אכיפת החוק, צריכים לבוא ולעשות הבדלה מי שפועל ותומך בחמאס ומגייס עבורו סיוע ומגייס עבורו כסף ומגייס עבורו תמיכה, צריך לטפל בו כי מסייע לאויב, ולא צריך לעשות את הרחמנות הזאת על האנשים שמתאכזרים לנו בסוף היום, וצריך להוקיע אותם מהשורש. דרך אגב, אני עוד מתפלא כפליים איך מנהיגי ישראל עד רגע זה לא אמרו לאנשים ההזויים הללו מהפרקליטות איך באים להגיש כתב אישום נגד גיבורים שנלחמו באויב ומאשימים אותם חלילה ברצח. זה דבר בלתי יאומן, בלתי נתפס, אפילו הייתי אומר ומרחיק לכת. מי שעשה את הכתב אישום, הוא בוגד בעצמו. לא החיילים האלו, ולא האנשים האלו שהלכו להילחם נגד האויב, כאשר בנותינו ננסו, אנשינו נרצחו, והזקנים והזקנות לקחו אותם בשבי לעזה. הפרקליטות צריכה להסתכל לעצמה במראה ולהתבייש, ואני אומר שוב, להתבייש, שיש בסוררים כאלו שבאים להחתים ולהכפיש
ולגרום עוול, על לא עוול בכפם, לחיילים וליהודים ודרוזים אמיצים שנלחמו באויב. את הפרחת יושב ראש המועצה הציונית הדרוזית, אני רוצה להודות לך מאוד על הדברים. תודה רבה. בעזרת השם ניצחון מוחץ נגד החמאס והחזבאללה בקרוב, ואני קורא שוב לעם ישראל, צריך לתת רוח גבית לממשלה ולעומד בראשה, שיסיימו את המלחמה ושיפסיקו עם ההפגנות המיותרות המזיקות שלא תורמות כלום לנו בעת הזו. אני מצטרף לקריאה החשובה שלך. תודה רבה אתה, ותודה רבה לכם הצופים בבית, להתראות.